שלום, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, וזה זמן לשמוח, יש על מה. מצד שני, אנחנו בתוך מלחמה ויש זמן לעצב גם, אז מה עושים? אז מי שקורא את מגילת אסתר רואה דבר מאוד מעניין. כולנו מכירים את הפסוק ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקר. הפסוק הזה נאמר לפני המלחמה. לפני שעם ישראל מנצח את האויבים שלו, כשהגזרה עדיין מרחפת על ראשו, יש כבר ניצנים של ישועה, תולים את המן, אבל עדיין הגזרה קיימת. ואז ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ביקר, וזה מאוד משמעותי, כי מכוח השמחה הזאת, היה להם אומץ ואמונה, ונקהלו היהודים, עמוד על נפשם ונוח מאויביהם ועוג בשונאיהם, קהלות הזאת מהגבורה, הם ניצחו. וגם אנחנו צריכים את הדבר הזה. אנחנו צריכים המון עוצמה. אני רוצה לומר לכם, עין טובה, אחדות, לחזק אותה. יש כוחות בעם ישראל שמושכים לאחדות, זה החיילים והמשפחות שלהם. ויש כוחות שמושכים אחרת. אנחנו צריכים להרבות עוצמה, להרבות אמונה, להרבות דיבורים טובים, להרבות אמון. זה מה שמנצח. יש גם סיפור בתנך על יהושפט, שהיה לו מלחמה עם האמונים והמואבים, והוא התחיל בקצת נחנוך, צון וכו'. באמת צריך, אם הוא אנוכי בצרה. ובכן זה היה יותר מדי. ואז בא לה וחזיאל, נביא, ואומר לו, לא, הפוך, מתוך אמונה. והם מנגנים ושרים, מתוך כך מכניעים את האמונים והמואבים. אז יש שם איזה משפט מאוד מעניין, כתוב, הודו להשם כי לעולם חסדו. לא כתוב הודו להשם כי טוב, אלא הודו להשם כי לעולם חסדו. עדיין לא שמחה מושלמת, כי באמת יש פצועים, יש הרוגים, זה לא פשוט. אבל כן, אנחנו צריכים להודות. על מה להודות? על האחדות, על האומץ של החיילים, על הגבורה של החיילים, על הניצחונות של החיילים. 4 חודשים הם כבר קודשים את הרשעה. כבר מגיעים, כבר מצליחו לשחרר כבר כמה חטופים, לא מספיק, אבל צריך בעזר השם. כבר הרגו למעלה מ-27,000 מחבלים. אתם יודעים איזה תודה להשם צריך לומר על זה? תרוע חתומה אוויר מן הארץ, החריבו שם כל כך הרבה בתים, מנהרות, מפקדות, מחרטות. צריך להודות להשם, להודות להשם, להודות להשם בפה מלא. השם יעזור וננצח ניצחון שלם. אמן ואמן.